שנתחיל. עמדה אחת, מוכנים? מוכנים. מצוין. עמדה שתיים? מוכנים. חבר'ה, זאת הפעם הראשונה שמריצים בארץ כזה ניסוי במכוניות היברידיות. לא מובנת מאליה ההתגייסות שלכם לפרויקט הזה. תודה לכולם. יאללה, קדימה, בואו נעשה את זה. יש לנו בעיה, אני חוזר, יש לנו בעיה. מה קורה שם? אני חוזר, כל מערכות החשמל קבעו. מה קרה שם? מי המהנדס שאחראי למערכות חשמל? אני לא מבין את זה, אין כאן מחשבה? לא למדו במקרה GM? באמת מלחיץ. למי שלא יודע, אתחיל בסבר למה התכוון ארבל שאמר מקרה GM. מדובר במקרה מפורסם שקרה לחברת ג'נרל מוטורס בשנת 2014, והוא דוגמה מצוינת לתכנון לקוי והתנהגות לא ראויה. התוצאה מהמקרה הזה הייתה 13 מקרי מוות ואלפי פצועים. מהחקירה עולה שג'י-אם ידעה במשך למעלה מעשור שמדגי הצתה במכוניות שלהם לקויים, וחיכתה זמן רב מדי עד שהודתה בכשל וקיבלה על עצמה את האחריות למחדל. מדברים הרבה על המהפכות הטכנולוגיות של השנים האחרונות. המהפכה הדיגיטלית, התקשורת, האינטרנט, הרשתות החברתיות, ובימים אלה מהפכת הרכב שהופך לאוטונומי. כל המהפכות האלה מתקשרות לטכנולוגיה מתקדמת ולתכן הנדסי. מהנדסים ומפתחים אחראים לתכן ותכנון של מוצרים. לכן, בכל מוצר שהם מפתחים עליהם לדאוג לרווחת האנשים המשתמשים במוצר הזה, ולשם כך עליהם לפתח חשיבה אתית שתבטיח את רווחתם של האנשים. חשיבה אתית היא חשיבה מקצועית מוסרית, שבמסגרתה מתייחסים תמיד לערכים ולא רק להיבטים המקצועיים והחוקיים. חשיבה אתית ברמה גבוהה מעמידה את האדם במרכז והיא נעשית חלק טבעי מהחשיבה המקצועית. באילו ערכים מתמקד? תלוי במאפייני המוצר, בשימושים בו, בתרבות ובבעלי העניין. בפיתוח של טכנולוגיות בתחום ההייטק ילוו אותנו ערכים כמו כבוד האדם, צדק, מחויבות, אחריות, בטיחות ויושרה. לכן, עלינו להכיר את השלבים לחשיבה ערכית וליישם אותם, בכל פעם שאנו באים לפתח מוצר. ראשית, נדרשת הבנה מקיפה של מה נדרש, מי הם בעלי העניין, מה הצרכים שלהם ומה הערכים החשובים להם. בשלב השני, יש להתייחס לצד ההנדסי ולבחון אילו טכנולוגיות זמינות ועדכניות. בשלב זה רבים טועים. הטעות יכולה להיגרם משתי סיבות מנוגדות. בחירת טכנולוגיות ישנות בגלל שמרנות, ומנגד, בחירת טכנולוגיות מתקדמות שלא נבדקו מספיק ולא הוכחה אמינותן. השלב השלישי הוא פשטות בצד אופטימליות הפתרון. פשטות הנדסית היא בדרך כלל יתרון, ובתנאי שהיא עונה כראוי לדרישות המוצר. פתרונות מורכבים הנדסית שאינם מאפשרים גמישות, עדכון צרכים או תיקון בגים בהמשך הם בבירור חיסרון. בתהליך תכנון המוצר יש לנתח את ההשלכות של השימוש בו גם אם לא למטרה שתוכנן לשמה, ושעלולות לגרום נזק למשתמשים. לכן, התכנון צריך להיות יעיל וגם מועיל, ובעיקר צריך לאמץ בו את העיקרון, סוף מעשה במחשבה תחילה. נחזור למקרה GM. היה בו יותר מקשר טכני. הוא ממחיש מהי חשיבה ערכית כחלק מתרבות ארגונית, גם ברמת הפרט וגם ברמת החברה. GM הייתה מודעת לבעיה פוטנציאלית שבצידה סיכון בטיחותי. אולם, היא לא עצרה מיד את התכנון ולא שיפרה אותו בגישת תכן חסין, שנועד למנוע כשלים גם בתנאי עבודה לא שגרתיים. גם לאחר שהראו כמה תאונות קטלניות, GM לא חשפה את הכשל, לא קיבלה על עצמה את האחריות למקרה, ולא פיצתה בשקיפות לקוחות שכבר נפגעו. אז איך ניישם חשיבה אתית ערכית? קודם כל, נבין את האחריות שיש במקצוע ההנדסה, ונקבל החלטות מקצועיות על בסיס עקרונות אתיים. בהמשך, נכיר את ההנחיות של הקוד האתי של המקצוע ואת הקוד האתי הארגוני ונתנהג בהתאם להן. נראה את ריבוי הערכים כמכלול, נתמודד עם אלו המתנגשים ונתעדף את הערכים לפי סדר חשיבותם. הכרת הערכים לא מספיקה. האתגר הגדול בהתמודדות עם החשיבה האתית היא תעדוף הערכים. זכרו, חשיבה אתית היא זו שתאפשר איזון נכון בין ערכים לבין אילוצים המופעלים על הצוות המקצועי.
החוכמה היא לזהות מתי אנו מתמודדים עם שאלה אתית, ואחר כך לפעול בהתאם.